שלום לכל קורבנות הפיצול ולשאר קוראי הנאמנים. תודה רבה לכם על התמיכה, טלפתית ברובה, בסדרה שוברת מבשות הבדולח, שואל בשביל חבר, שבה אני מאפשר לחברי בוני היקום, אלוהים, לדבר איתכם. לפני שאמשיך, אזכיר שאצלי כל יום שהמנשרה הבריטית לא דופקת לי בדלת ב-6:29 בבוקר, ומונעת ממני לנשום, זה בונוס. 14/6/2026, שואל בשביל חבר, פרק שאלות מספר 3. ולפני שאתחיל, אזכיר למי שלא מודע לזה שאני אמנם החבר הכי טוב של האל, אבל הוא נמצא במקום 120 ברשימת החברים שלי, שזה מכובד, אבל בואו נשמור על פרופורציות. אתם, קוראי יקרים, הרבה יותר גבוהים ברשימה, אבל, וזה חשוב, אין סמכות בלי אחריות. אני לא מבקש שתתמכו בי כספית, כי אני לא רוצה לגזול את פס הלחם של ערוץ המשפט ושל האלגוריתם, אבל בעצם עכשיו שאני חושב על זה, שאלה מספר 1. החבר הכי טוב שלי מרסס אותי בענן סביר של שאלות, ולבחור 3 מהן פירושו להתעלם מאין ספור נושאים הרי גורל. אבל, קצת כמו שלמה המלך, מי שלא חותך, לא מולך. השאלה הראשונה של הבורא היום היא, מה יותר חשוב, טנקים או עורכות דין? שאלה מספר 2. אגב, אלוהים ביקש ממני להגיד לכם לא להתבייש, ואם יש לכם שאלות, הוא ישמח. היכנסו לוואטסאפ 00447788446670 או לאימייל dani.shechner@googlemail.com לענות לכם. וכמובן, קוראי היקרים מפורסמים בכך שהם אוהבים לצלול לפרטים, אז אנא היכנסו לאתר שוטי הכפר הגלקטי בgalacticvillage.com. אלוהים גר באתר הזה בלי לשלם שכר דירה, ועתה לשאלה מספר 2. כולכם יודעים שאלוהים נמצא בפרטים. האם זו הסיבה שחלק מכם, כמו למשל שקמר ברסלר וגיא מרוז, חושב שלהיכנס לפרטים זה כמו להיכנס לשדה מוקשים? מה שמוביל אותנו לשאלה מספר 3. אבל לפני זה אני חייב להזכיר לקוראי שאין הבלשן למד, ומי שלא שואל לא ידע. עם זאת, אני חייב לתקן קביעה קודמת שלי. יש דבר כזה שאלות מטומטמות, ואני מתנצל בפני גיא מרוז. חשוב שתמשיך לשאול, רק כשאתה עושה זאת, אנא אל תשכח שבמקרה שלך מטומטם זאת מחמאה. שאלה מספר 3, מי יותר מסוכן לשלומו של העולם, דונלד טראמפ או טלי גוטליב? תודה, השוכן ברקיע. ועכשיו, בזמן שהמוזיקה המרגיעה מתנגנת ברקע, שתו משהו וקחו ביס מהשמיצל ושחטה מנרגיליה, וניפגש לשמוע את התשובות. וואו, הגעתם. כולנו שבעים, שטויים ומולפנים? יופי. אז בואו נעלה על השאלות. שואל בשביל חבר, פרק התשובות, מספר 3. ושאלתו הראשונה של אלוהים, מה יותר חשוב, טנקים או עורכות דין? התשובה היא קצת מורכבת, אז אנא נתרכז בבקשה. כזכור, ב7 באוקטובר ב7 בבוקר, הטנקים בגבול הרצועה לא ירו, קצת קשה לראות כשאנשי הצוות בחופש והקנה חסום, ואילו יותר מ100 עורכות ועורכי דין של הפצמריה היו בעמדות ונלחמו בעוז ובנחישות, כך שאין ספק שכדי להביא תוצאות יש לחסל את כל יחידות השריון שעדיין קיימות ולהשקיע בפקולטות למשפטים. האם התשובה שלי מספקת אותך, חבר יקר? סליחה, אולי לא הבהרתי את עצמי. עורכות הדין של הפצמרית נלחמו בעוז נגד כל מי שבטעות ניסה לעצור את החמאס. זאת הסיבה שהן והם סימנו את השעה ואת התאריך שבוע קודם. ועכשיו לשאלה מספר 2. ובכן, אלוהים שכידוע נמצא בפרטים, רוצה לדעת האם הסיבה שגיא מרוז, שקמר ברסלר ואולי כדאי להוסיף את קרין אלהרר לא רוצות להיכנס בפרטים, היא שהן לא רוצות להיפגש איתו. חבר יקר, זאת שאלה מצוינת, וקצת קשה לי לענות עליה בלי להיכנס לפרטים. אבל, שוב, זמננו קצר, ואזכיר ששקמר ברסלר, באחד מנאומי העוד כשטראמפ עמד לסיים את כהונתו הראשונה, אמרה שהרמטכ"ל האמריקני, גנרל מילי, אמר שהוא לא יציית לנשיא הדיקטטור טראמפ. אין לו עדיין פרטים, הוסיפה שקמר בספטמבר לא ילחם ברסלר, ואמרה, אבל. אולי כדאי לציין שגנרל מילי אמר שהוא לא עובד בשביל דיקטטור, והבטיח למקבילו הסיני שאם טראמפ ינסה לבצע תקיפה גרעינית, אנחנו נעצור אותו. נכון, אם הרמטכ"ל הסיני יחיא סינואר, הוא היה משמיד את חצי ארצות הברית, אבל הוא כנראה עדיף לחיות עוד קצת. האם התשובה הקצרה הזאת עוזרת לך להבין את העולם שבראת?
שמחתי לעזור. ועתה לשאלה מספר 3. לפני שאענה על השאלה מי יותר מסוכן לשלום העולם, טלי או דונלד, גילוי נאות. דונלד טראמפ הוא שוטה הכפר הגלובלי, כלומר, הוא עובד שלי, בכובעי כשוטה הכפר הגלקטי. כל מה שאני אומר לו הוא עושה, אבל קצת לאט. קשר טלפתי, כידוע לכם, הוא לפעמים קצת בעייתי. אז אם אתם רוצים להאשים מישהו בכך שהמשטר האיראני עומד על כנו, אני אחראי ואני האשם. אוסיף ואומר שאם סטיב וויטקוף לא היה קיים, החטופים היו חוזרים למשפחותיהם כבר ב-20 בינואר 2025, למרות מאמציה של עינב צנגאוקר למנוע מהבן שלו לחזור, אבל כבר אמרנו שמה אם זה לא מדע מדויק. אז ברור שטלי גוטליב יותר מסוגלת לעולם מטראמפ, ואשאיר לך, היושב במרומים, להחליט האם אני צודק. זאת בסך הכל דעתי. ולפני שנתפזר, מילה לטלי גוטליב. אם יש לך בעיה בסדר תלך לוטון, את מוזמנת אליי ל-31 צ'רי קרופט, וולינג גארדן סיטי, הרטפורדשייר, ואני אדאג לך שהמשטרה לא תקפוץ עלייך ותעצור לך את הנשימה. גם לך עם לבנים מותר לנשום. בדרך כלל.